היי וחג שבועות שמח, המתכון שלי הוא פסטה פסטו. במתכון הזה אני אשתמש במכשיר ממש ממש נחמד שקוראים לו מכונת הפסטה של פיליפס, אבל אנחנו נגיע אליו עוד מעט. אז בשלב הראשון אנחנו נכין את הפסטו, ולצורך כך אנחנו נכין 40 גרם צנוברים שבעצם עברו ככה כליה קצרה בשמן זית, 3/4 כוס שמן זית, שתי קופסאות בזיליקום ששטפתם וניקיתם אותם ככה מהגבעול, 7-8 שיני שום ומעט מלח. אז המתכון הזה הוא סופר פשוט. בעצם אנחנו לוקחים איזשהו מעבד מזון, אפשר אפילו בלנדר מוט, ופשוט מכניסים לתוכו כל המרכיבים, לא משנה הסדר. נכניס את הכל. שיני השום. ושמן זית. ואת המלח. ונפעיל את הבלנדר. זהו, רוטב הפסטו מוכן. אנחנו יכולים להשתמש בו בתור רוטב לפסטה, או בתור ככה איזה ממרח כזה מגניב, וזהו. אז הגענו לחלק האומנותי יותר של המתכון, ובעצם נכין פסטה. מכונת פסטה של פיליפס, שזאת מכונה ממש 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 חמודה. אז לצורך כך אנחנו נשתמש ב-250 גרם של קמח, שהוא כזה קמח פסטה, ויש כל מיני סוגים, זה סוג ממש נחמד. קמח רגיל, שהכנתי מבעוד מועד. אנחנו נשתמש בשתי ביצים שנכנסות לכלי הזה היהודי של המכונה, שבעצם אנחנו, יש כאלה סימונים, אנחנו נמלא טיפה מים, ממש עד לקו, ונערבב אותם. וכמובן שהרוטב פסטה שלנו, הרוטב פסטו מחכה פה בצד. אנחנו נערבב ככה את הביצים. וזהו, בגדול פה נגמר החלק המסובך של המתכון. אנחנו פשוט מפעילים את המכונה ואנחנו בוחרים בכמות שאנחנו רוצים, אצלנו זה תמיד כמות כפולה, ואנחנו נפתח את המכסה, אנחנו נכניס פנימה את שני סוגי הקמח. אנחנו נסגור את המכסה ואנחנו נפעיל את המכונה, פשוט נלחץ פליי, ואת התערובת של הביצים והמים אנחנו פשוט נשפוך באיטיות באיטיות דרך החורים במכסה. ובעצם לפי הטיימר תוך 15 דקות יש לנו פסטה טריה שהיא מוכנה להיכנס לסיר לבישול של בין 3-5 דקות, תלוי איך אתם אוהבים את הפסטה שלכם. זה עכשיו זה ככה מתערבל לו. יצא דרך בטח הזה, בצורה הזאת, כשמה שמגניב למכונה הזאת זה שיש לה פה אותה אחסון מאוד נחמד, שבעצם יש פה סוגים שונים של דיסקיות ואפשר
להכין צורות שונות של פסטה, וגם אפשר להוציא ממנה עלים ללזניה. ויש את המכשיר הנחמד הזה שבעצם עוזר לנו לחתוך את הפסטה באורך שאנחנו רוצים. וכעבור 3 דקות של ערבול, הפסטה הטריה מתחילה לצאת. וזהו, בעצם אחרי פחות מ-15 דקות יש לנו פה משהו כמו חצי קילו, טיפה יותר, של פסטה טריה שמוכנה ללכת למים הרותחים. בעצם אנחנו קצת ניקח אותה איתנו ונשים בתוך המים הרותחים. ואחרי שסיננו את הפסטה, כל מה שנשאר לנו הוא להשליך אותה לסיר או איזושהי קערת הגשה ולפזר מעליה רוטב הפסטו. אפשר כמובן לפזר מעל גבינת פרמזן או להשאיר את זה ככה. וזהו, בתיאבון!